משחקי הכיס, אני ליאל קייזר, ושר השיכון שלנו אלקין אפילו לא סיים שבוע בתפקיד, וכמו שזה נשמע הערב, הוא כבר מכין את כולנו לאפשרות שהוא ייכשל במשימה המרכזית שלו. היום בסיבוב מחודש של משבר ענף הדיור, הוא יתבטא גם בעליית המחירים. את החמישה פלוס אחוזים שראינו היום, זה לא סוף פסוק, לצערי. אנחנו בדרך להרבה יותר מכך. כן, שמעתם, שר השיכון החדש שלנו אומר, עליות המחירים שראינו אתמול, זינוק של 1% בכל הארץ, כמעט 6% ב-12 החודשים האחרונים, הן בקטנה, העליות הגדולות יותר עוד לפנינו. הוא אומר את הדברים האלה הערב, כשלפי קווי היסוד של הממשלה, נשארו לו 57 ימים להציג תוכנית רחבה להשתלטות על מחירי הדיור. שמעתם בעצמכם? הוא לא אופטימי בכלל ביחס לתוצאות שהוא ישיג בתקופה הקרובה. הערב בתוכנית יהיה איתנו נגיד בנק ישראל פרופסור אמיר ירון לשיחה על מחירי הדיור והתוכנית השאפתנית של הבנק להגברת הצמיחה, כמה היא תעלה לנו ומתי נשלם עליה. תהיה איתנו גם ראש רשות התחרות, עורכת הדין מיכל הלפרין, לשיחה על מחירי המזון שמזנקים, האם יצרניות המזון מתאמות ביניהן העלאות מחירים, אבל נדבר גם על הממשלה החדשה ועל שוויון מגדרי. נהיה גם עם המניה של קוקה קולה שצונחת בגלל איש אחד שסירב לקחת שלוק, אבל קודם, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, ורצינו לוודא שלא פספסתם. ישראל היא כבר לא סטארט-אפ ניישן, או ליתר דיוק, פחות סטארט-אפ ניישן. כך עולה מנתוני רשות החדשנות שפורסמו היום על ההייטק המקומי. ב-2020 נפתחו 520 סטארט-אפים בלבד, פחות מחצי ממה שנפתחו ב-2014. גם אם נרצה לעשות הנחת קורונה, מגמת הירידה הייתה גם ב-2019 לפני שהכרנו את הנגיף, אז נפתחו 850 סטארט-אפים. 22 חברות גדולות במשק תובעות את המדינה כדי שתחזיר להן את עלויות ימי הבידוד של העובדים שלהן. החברות טוענות שהבידוד עלה להן יותר מ3 מיליארד שקל, אבל כרגע לפחות תובעות סכום צנוע יחסית של כ3.5 מיליון. לדבריהן, המדינה פעלה בחוסר סמכות ובניגוד לחוק, כשהוציאה תעודת מחלה גורפת לעובדים שנדרשו להישאר בבית בגלל הגבלות הקורונה. נראה מי ינצח. חד קרן חדש נולד. חברת טכנולוגיית המשלוחים הישראלית ברינג גייסה 100 מיליון דולר והערכת השווי שלה היא מיליארד דולר, מה שמעניק לה את הכינוי האגדי. החברה היא מהמרוויחות הגדולות של הקורונה. כשכולנו עברנו לקנות באמצעות שליח, מישהו היה צריך לתת לחברות את השירות הזה. שר התקשורת החדש ישן יועז הנדל אסר על חברת שירותי התקשורת אייס לגייס לקוחות חדשים בארבעת החודשים הקרובים בעקבות תלונות רבות של לקוחות נגדה. חיובי יתר, המשך חיובים אחרי בקשות התנתקות, מהירות גלישה איטית ועסקאות ללא יכולת ביטול הן רק חלק מהתלונות המרובות. בזמן הזה אייס אמורה לעשות חשבון נפש ולשפר את ההתנהלות שלה. אם לא, יהיו צעדי המשך. וגם דיסני פלוס, שירות הסטרימינג של ענקית התוכן דיסני, פתח לישראלים בספטמבר. כך פרסמו היום עמיתנו בכלכליסט. למרות שהשוק הישראלי נחשב קטן, על ליבנו ויותר חשוב על כיסנו, מתחרות כבר 3 ענקיות סטרימינג בינלאומיות שמתרגמות תכנים לעברית, וזה עוד לפני שדיברנו על יס והוט. כל אנחנו פותחים בפגישה אחת בז'נבה שמסתיימת בשעה האחרונה, מפגש ראשון בין נשיא ארצות הברית הנכנס ביידן לנשיא רוסיה פוטין, כשהיחסים בין שתי המדינות נמצאים בשפל חסר תקדים. מה היה בפגישה הזאת? לטובת העניין איתנו עורך חדשות החוץ שלנו מואב ורדי. ערב טוב מואב. ערב טוב ליאל. מה אנחנו כבר שומעים מז'נבה? אז ממש בזמן שאנחנו מדברים כאן, ולדימיר פוטין מתייצב מול המצלמות, עונה לשאלות, אגב בנפרד. תמיד אנחנו רגילים, את זוכרת, ב-2018, מסיבת עיתונאים משותפת לטראמפ ופוטין. הפעם לא, ביידן לא רוצה בעצם להיות מובך על ידי שאלות לגבי דברים שהוא אמר על פוטין, לא רוצה לתת לפוטין את הקרדיט על כך שהוא עומד לידו. כלומר, אם ביידן... היה ניסיון לייצר איזשהו מסר של מפגש, הגבולות גזרה ברורים, זה לא שהם עומדים יחד מפויסים ומשועשים. נכון, מכיוון שביידן בא למפגש הזה למעשה כדי להציג לפוטין קווים אדומים. ולהגיד לו, תשמע, אנחנו צריכים לנסות לחזור לחוקי משחק
מקובלים, בוא נאמר, למה שהיה אחרי נפילת ברית המועצות, אחרי תום המלחמה הקרה, ומה שאתה עושה, שאתה מערער את הסדר והיציבות במערב, בהתערבות בבחירות, בחיסול סוכנים, בפריצה למפלגה הדמוקרטית, בערעור הדמוקרטיה, זה בעצם משהו שלא מקובל, והוא בא להציב קווים אדומים. עכשיו פוטין יוצא למצלמות, הדבר היחידי שאנחנו יודעים שהוסכם עליו קונקרטית, זה החזרת השגרירים בחזרה לוושינגטון ולמוסקבה לאחר שנמשכו חזרה, אבל זה... זהו, כמה זמן? אגב, אין להם שגרירים... כמה חודשים, אבל זה דבר קטן, לא בשביל זה עושים פגישה, זה גם בדרך כלל דברים שמסכמים מראש לפני הפסגה. ופוטין עכשיו במסיבת העיתונאים, זה מאוד משעשע. הוא למעשה מציג את זה, כי הכל בסדר. שואלים אותו על התקפות הסייבר, הוא אומר... רוב התקפות הסייבר בכלל באות מכיוון ארצות הברית וקנדה. אומרים לו על כך שפוטין, שביידן קינה אותו הרי רוצח, מה אתה אומר? הוא אומר, בינתיים רוב היריות שאנשים נהרגו עם ברחוב זה אצלכם, באמריקה, אצלנו, אנחנו מאוד אחראים. שואלים אותו על נבלני, אותו מנהיג אופוזיציה שניסה להרעיל אותו למוות פוטין, ואחר כך הוא קלה אותו שעכשיו נמצא בבית כלא. פוטין אומר, מדובר בעבריין, הוא ידע שהוא עובר על החוק, הוא חזר, הוא ידע שצפוי לעונש מאסר, וזאת השיטה הפוטינית הקבועה בעצם להגיד הכל בסדר. מה שמעניין זה, מה היה בתוך החדר, באיזה אופן ביידן סימן לו את הקו בחול ואמר לו, אם אתה ממשיך בפעולות האלה, המטריסות האגרסיביות, מהריאות היציבות, אנחנו לא נוכל לשתוק, ומה פוטין השיב, והאם פוטין למעשה מוכן לקבל על עצמו איזה שהם כללי משחק סבירים שיאפשרו לארצות הברית לא לתקוף את רוסיה ולהתמקד במה שחשוב לנסים. אנחנו יודעים מתי נשמע ביידן? ביידן צפוי לדבר בעוד בשעה הקרובה, אני מקווה, לא באותו מקום שבו התקיימה הפסגה על שפת אגם ז'נבה, ונשמע מביידן מה הוא אומר. ובסופו של דבר, צריך לזכור, אנחנו לא במלחמה הקרה, העולם הבין גושי של אז לא קיים. היום הכתבים זה ארצות הברית ואולי סין. רוסיה היא מטרד שביידן רוצה להחזיר אותו לקופסה, שיהיה שם לפעמים יעקוץ, לא יטריד יותר מדי, שיאפשר לארצות הברית להתקדם בדברים שחשובים לה, והם כבר לא רוסיה. מעבר דרך חדשות החוצה שלנו, אתה בוודאי תעדכן עם הדברים של ביידן. תודה שהיית איתנו. תודה. נצא עכשיו להפסקה קצרה. אחריה, מחירי הדירות קפצו בחודש אחד באחוז שלם. נגיד בנק ישראל ידבר על התוכנית שהבנק מציע כדי לבלום את העליות. וגם מזרח תיכון חדש, הפרק האחרון, מה קרה לכלכלה הירדנית בשנה האחרונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. Hot outside. Let's go inside. Dad run. Controlling the weather. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. תחזית בחסות. It's hot outside. Let's go inside. Dad run. Controlling the weather. כואב לכם האוש? בנק יהב. תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. אין ספור שבילים ויציאה. רושם בתוך יומן מסע. הופרדו בלידתם. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הערב בפגישה קבלו את אריה גולן. נדבר על הברוגז עם נתניהו, השולם עם בגין, וגם על הרגע שאתה מוצא את עצמך מול אקדח של מחבל. מה עשית? הערב. התוכנית בחסות. The New Axe Effect. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. להקת המחול ורטיגו. בהופעות בכורה. פרדס. את נועה ורטהיים. לשמיעה טבעית יותר. ריסם וואן. מכשיר שמיעה מהפכני. מבית אודיומדיק. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים. מרפאות דוקטור יגאל בלן. 50 שנה לא החמצתי מפגש. קלנועית אפיקים. כוכבית 9901. The New Axe Effect. Westinghouse, מותג מעברי תקרה אמריקאי. כששקט פוגש עיצוב. Westinghouse, השקט שלכם. אמן סלה!
חברת החשמל יצאה לדרך חדשה בהתאם למדיניות משרד האנרגיה. היא מכרה שתי תחנות כוח ותמכור עוד שלוש, וכך היא מפחיתה את מחירי החשמל ומובילה לתחרות במשק. יש אנרגיות טובות באוויר. חברת החשמל. איזה כיף לצאת לחופשה בעיר! רגע אחד אתם ב... ורגע אחרי אתם ב... הדקו את החגורות וקפצו לחופשה עירונית ישראלית. להנות, לשוטט ולבלות כמו בערים בעולם, רק בלי דרכונים וכל התררה. קפיצה קטנה, חופשה עירונית גדולה, משרד התיירות. חזרנו, אז יש לנו שר שיכון חדש ושר אוצר חדש, והשניים האלה קיבלו אתמול תזכורת מלחיצה וכואבת שהם חייבים לטפל במחירי הדירות ומהר. רציתם להרכיב ממשלה שתתעסק בכלכלי-חברתי? קיבלתם ממשלה עם כאב ראש כלכלי-חברתי. בואו נדבר על המספרים. מחירי הדירות כאן זינקו בחודש אחד, במרץ-אפריל, ביחס לפברואר-מרץ, באחוז שלם. וזה לא קרה רק במה שנחשב אזורי ביקוש, אלא כמעט בכל הארץ. במחוז ירושלים הם קפצו באחוז ושש עשיריות, בתל אביב באחוז וארבע, בצפון ובחיפה באחוז ושתי עשיריות כל אחד, ובמחוז המרכז בתשע עשיריות האחוז. ירידת מחירים נרשמה בחודש הזה רק במחוז הדרום, והיא הייתה של שש עשיריות אחוז בלבד. כשמסתכלים על מה שקרה כאן ב-12 החודשים האחרונים, רואים שהמחירים קפצו כמעט בשישה אחוזים. אם העליות השנה ימשיכו בקצב של תחילת השנה, 2021 עלולה להסתיים עם זינוק דו-ספרתי במחירי הדירות, שזה משהו שלא קרה כאן שנים. ולמה זה קרה? היחס בין היצע לביקוש, ברור, אבל גם בין היתר בגלל השיתוק הפוליטי של השנתיים האחרונות, העובדה שהממשלה הקודמת התנהלה באווירת סוף קורס מתמדת, וכן, צריך להגיד ביושר, התמודדה עם מגפה של פעם במאה שנה, ולא ממש היה לה פנאי להתעסק בשאלה איפה נגור וכמה נשלם כשתסתיים המגפה הזאת. בשורה התחתונה, שר השיכון היוצא ליצמן קידם מאוד בעצלתיים תוכנית לדיור בר השגה שהייתה אמורה להחליף את מחיר למשתכן. כן, שר האוצר קץ נלחם על סמכויות שנוגעות לתשתיות ודיור, אבל דחף באופן ממש אקטיבי את המחירים כלפי מעלה, כשהחליט משום מה להוריד את מס הרכישה למשקיעים ועודד אותם לחזור לקנות דירות. וכאן כבר נכנסת לתמונה העובדה שכלכלה היא המון המון פסיכולוגיה, שאם אנחנו מרגישים שהנושא מוזנח ולא מטופל וזה גורם לנו להאמין שהמחירים רק יעלו ויעלו, אנחנו רצים לקנות דירה כבר עכשיו לפני שהם יעלו עוד יותר, מקפיצים בעצמנו את הביקוש ביחס להיצע ומעלים את המחירים. עד כמה זה קורה בתקופה הזאת? יש לי מספר אחד בשבילכם. 9.5 מיליארד שקלים. זה הסכום הכולל של המשכנתאות שנלקחו כאן בחודש מאי, זה שיא של כל הזמנים מתחילת המדידה, והדירות שנרכשו בסכום העצום הזה אפילו לא משוקללות עדיין במחירי הדירות שהתפרסמו אתמול. המספר הזה רומז שכנראה גם בחודש הבא נמשיך לראות עליות מחירים. אז מה הממשלה החדשה צריכה לעשות? קודם כל, להבהיר שהיא על זה, שמחירי הדירות מעסיקים אותה, שהיא מתכוונת לטפל בהם, ושאולי לכולנו כדאי לנשום רגע עמוק ולחכות לפני שאנחנו רוצים לקנות דירה, כי אולי המחירים ירדו. בקווי היסוד של הממשלה נכתב שהיא מתכוונת לפעול למיתון עליית מחירי הדיור. המילה השאפתנית להוריד לא נכתבה שם. לפי קווי היסוד האלה, לשר השיכון אלקין יש 60 ימים מכינון הממשלה להציג תוכנית רחבה לדיור בר השגה והתחדשות עירונית. לפי הספירה שלנו, עברו כבר שלושה. ומצוקת הדיור והדרכים לפתור אותה הם רק פסיק קטן בתוכנית רחבה ומאוד שאפתנית שמציג היום בנק ישראל כדי להאיץ את הצמיחה, לממש את הפוטנציאל המאוד לא מנוצל שטמון כאן, תוכנית שמוצגת לכבוד דיוני התקציב שכבר החלו מיד אחרי כינון הממשלה. כדי להבין מה יש בתוכנית הזאת ובעיקר איך נשלם עליה, אנחנו אומרים ערב טוב לנגיד בנק ישראל, הפרופסור אמיר ירון. ערב טוב אדוני הנגיד. ערב טוב ליאל, לך ולצופים. נגיד, בוא נתחיל בנתונים שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת אתמול. כולנו רואים זינוק אדיר במחירי הדיור, זינוק מדאיג. מה לדעתכם בבנק מדינת ישראל יכולה לעשות ממש בטווח הקצר כדי לבלום את המגמה המדאיגה הזאת? ליאל, קודם כל צריך להבין, יש פה ביקוש ער בין היתר בגלל הדמוגרפיה. ומצד אחד, ומצד שני, אנחנו יודעים שחל קיטון בהיצע הדירות, התחלות, פינוי-בינוי, אפשרות,
תכנונים. אנחנו חייבים להיכנס למאמץ מוגבר להגדיל את ההיצע. היצע, היצע, היצע. בטווח היותר רחוק אנחנו צריכים לעשות דברים נוספים, לתמרץ רשויות מקומיות, שיהיה להם את התמריץ לא לבנות משרדים, אלא לבנות מגורים. זה כרוך בשינוי מבנה ארנונה וכיוצא בזה. הממשלה החדשה, שר השיכון החדש, אמור להציג תוכנית ארוכת טווח בתוך 60 יום. אתה מאמין שאפשר ממש בטווח הקרוב לבלום את הזינוק הזה? ברגע שאנשים יראו שההיצע על פני זמן הולך ויגדל ובעצם יתאים את עצמו לביקושים, אז גם חלק מהציפייה להעלאת המחירים תרד וחלק לעליית המחירים תקטן, ובהתאם לזה הדברים יתאזנו. אבל סך הכל אנחנו רואים, יצא גם מחקר בבנק ישראל, עם כל העלייה אנחנו רואים שמחזורי העסקים לגבי מחירי הדיור בישראל לא שונים באופן מהותי מהרבה מדינות אחרות. אדוני, נגיד, התוכנית שאתם מציגים מתמקדת בארבעה צירים. אחד המעניינים שבהם מדבר על פיתוח ההון האנושי. אתם מדברים על השקעה בחינוך לגיל הרך, על קידום לימודי ליבה בציבור החרדי וקידום החינוך במגזר הערבי. מה יכול לעשות כבר בתקציב הקרוב ובהשקעה כספית צנועה יחסית? תראי, חלק לימונדה שיצא מהלימון של הקורונה, זה שאנחנו רואים לדוגמה שיפור בעולמות הטכנולוגיה. אנחנו יכולים להגיע למתווה של פדגוגיה בצורה היברידית, לשפר את איכות המורים בצורה כזאת, להביא את המורים הטובים ביותר לפריפריה לדוגמה, ששם אנחנו יודעים שיש צורך לשפר את נושא החינוך. אז זוהי רק דוגמה אחת, אבל היא דוגמה שצריך לשלב בה מערך שלם של שיפור החינוך. פה צריך גם אורך רוח, כי זה לא רק עניין תקציבי, זה ממש שיפור של כל מערך הפדגוגיה. אתם מציגים תוכנית מאוד רחבה, שהעלויות שלה הן בהתאם עשויות להגיע לסכומי עתק. מאיפה נשלם על התוכנית הזאת? אתם אומרים לא יהיה מנוס מהעלאת מיסים כדי להקטין את הגירעון. אז קודם כל אני רוצה לומר לצופים, בנק ישראל במקצועיות שלו הכין מעין מצפן כלכלי. לאן המשק הישראלי צריך לראות את עצמו מתקדם ב-5-15 שנה הקרובות. וכפי שאמרת, יש פה ארבעה צירים, ההון האנושי, החינוך שאנחנו יודעים שהוא כל חשוב לצמיחה, כל הנושא של התשתיות, אנחנו רואים את הפקקים, אבל זה לא רק כבישים, זה גם דיגיטציה, תשתיות דיגיטציה, נושא הבירוקרטיה, וגם אלמנטים פיננסיים שכמובן עוזרים למשק לצמוח. את כל זה כרוך בהשקעות משהו כמו 3% תוצר, משהו כמו 40 מיליארד שצריך לעשות לאורך תקופה. לאחר תקופה מסוימת, מספר שנים, זה יניב צמיחה גבוהה יותר, משהו כמו מעל 200 מיליארד שקלים בהמשך הדרך, וזה יביא לרווחה. את זה אבל, מה שאנחנו מראים, אי אפשר לעשות רק על ידי העלאת יחס החוב תוצר. פה, בשנתיים הראשונות, אנחנו צריכים לתת למשק לצאת ממשבר הקורונה, ופה כל מה שאנחנו אומרים, לא צריך להגדיל, צריך לוודא שלא מגדילים את הגירעון המבני הקיים. כן? לאחר מכן, אנחנו צריכים ליצור איזושהי התכנסות של הגירעון המבני, וזה באמת על ידי התייעלות, וחלק יכול לבוא על ידי קיצוצים, וחלק על ידי מיסים. ואם רוצים להשקיע את אותם השקעות שאנחנו מפנים זרקור עליהם, אנחנו נצטרך גם אותם לממן בצורה של תמהיל, כדי לשמר את האחריות הפיסקלית. כלומר, אתה אומר, קיצוצים והעלאות מיסים לקראת 2023, עדיין לא בתקציב הקרוב. מה בעיניך צעד אחד שחייב להיות בתקציב המדינה הקרוב, מתוך תוכנית באמת מאוד ענפה? אני חושב שמה שקרה בתקופת הקורונה, וזה מאוד טבעי, הפניות הניהולית הייתה באמת לטפל במשבר, וזה בעצם טבעו לטפל בנושאים מאוד מיידיים. מה שפספסנו זה הרבה אלמנטים תכנוניים ואת כל הנושאים שהזכרתי שקשורים בראייה יותר ארוכת טווח.
ולכן התקציב, לדוגמה, אם אנחנו מדברים על המטרו, המטרו אי אפשר להתחיל אותו מיד, הוא כרוך באלמנטים תכנוניים, אנחנו צריך לעשות, כדי שהוא יהיה מומש, כנראה צריך רשות מטרופולינית, שתאפשר לבצע את זה לאורך מספר רשויות. כל הדברים האלה זה לא רק תקציב, יש בהם גם אלמנטים תכנוניים, וכל בעצם התקציב הוא הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, כי הוא בעצם יממש ויביא תוכנית עבודה, שמצד אחד מביאה את התיעדוף של הממשלה ליישום דרך תוכנית העבודה של התקציב. נגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, נאחל שהממשלה תשכיל לראות דברים גם לטווח הארוך. תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה רבה ליאל. ואחרי הדברים האלה נעשה הפוגה עם חידה. כמה משלמת חברת קוקה קולה על קולה שאף אחד לא שתה? התשובה היא, תלוי מי הוא אותו אף אחד שמסרב ללגום. התשובה המלאה באמת בכתבה שהכנו. הסיפור הזה מדגים עד כמה פעולה קטנה אחת של כוכב עולמי אחד יכולה לעלות מיליארדים. Depois de ver Cristiano Ronaldo tirar da frente duas garrafinhas de Coca-Cola na entrevista coletiva de Portugal ontem, a empresa apresentou uma perda de 4 bilhões de dólares em valor de mercado. כן, יד אחת שהזיזה שני בקבוקים גרמה למניית קוקה-קולה לצנוח ברגע, וכבר יומיים שהיא מתקשה להתאושש. מצד שני, זה אומר שכל המניות של קוקה-קולה שוות עכשיו רק 238 מיליארד דולר. ההקפדה האדוקה, שלא לומר אובססיה, של השחקן הפורטוגלי בין ה-36 על אורח חיים בריא אמנם מוכרת, אבל לפני 15 שנים, כשקוקה קולה שילמה לו, הוא דווקא היה מוכן לקחת שלוק. טוב, אז זה היה לפני 15 שנה, אבל מה אם לפני 8 שנים? אז נכון, לאנשים מותר לשנות את אורח חייהם. רונלדו, אגב, כבר לא לבד, יש לו חקיינים. גם שחקן נבחרת צרפת ומנצ'סטר יונייטד, פול פוגבה, הזיז את בקבוק הבירה שהוצב לפניו במסיבת העיתונאים אחרי המשחק של נבחרתו ביורו. אבל החיקוי הזה נבע מהעובדה שפוגבה מוסלמי ונמנע משתיית אלכוהול. גם מניית הייניקן לא הושפעה בינתיים מהבחירה שלו, אפילו נראה שהיא עלתה בימים האחרונים. קוקה קולה, שהיא אחת הספונסריות של טורניר היורו, הגיבה מצידה שכל אחד יכול לבחור מה בא לו לשתות. כנראה שזו הדרך האלגנטית של החברה לנסות להרגיע את השערוריה התורנית ולאושש את המניה. ועכשיו בואו נדבר עוד קצת על הממשלה החדשה שלנו. בקווי היסוד שלה נכתב שחור על גבי לבן בסעיף 30 שהיא תפעל ליצירת שוויון חברתי מלא בין גברים לנשים. מודה, בעיניי זה מרענן. אבל איך מיישמים את הדרישה הזאת? אם תשאלו שורה של מנהלות בשירות הציבורי, הדרך לשם עוברת במינוי נשים לתפקידים בכירים במשרדי הממשלה, אלה שמתאיישים ממש עכשיו מחדש. כדי לעסוק גם בעניין הזה, הזמנו לכאן הערב את הממונה על התחרות, עורכת הדין מיכל הלפרין. ערב טוב, מיכל. ערב טוב. נגיד לטובת הצופות והצופים המודאגים שלנו, נדבר תכף גם על גל ההתייקרויות, אבל קודם בואי נדבר על הדרישה הזאת שלכן. אתן בעצם פונות לשרים החדשים ודורשות מהם למנות נשים לתפקידים בכירים אצלם? אנחנו לא דורשות, אבל אנחנו כן מבקשות ומבקשות להגביר את המודעות לזה שצריך שוויון לא רק בכמות העובדים מספרית, אלא גם שוויון בדרגים הבכירים של השירות הציבורי. תראה, אנחנו התאספנו לפני כמה שבועות המנכ"ליות של השירות הציבורי, לראות מה אפשר לעשות כדי לקדם עוד בחירות בשירות הציבורי, וזה היה מאוד מאכזב לגלות שאנחנו יכולות להצטופף סביב שולחן מאוד מאוד קטן. בסך הכל 7 נשים מנכ"ליות בשירות הציבורי, ולא רק של משרדי ממשלה, אלא גם מנכ"ליות כמוני של רשות התחרות ויחידות נוספות. וזה מתוך עשרות משרות מנכ"ל. אז מה החשיבות שאתן רואות? למה חשוב שנשים יאיישו דווקא את חוד החנית, התפקידים הבכירים ביותר? זה חשוב א', כי בדרגים הבכירים ביותר הם הדרגים שמקבלים את ההחלטות. ולכן חשוב שלא רק העובדים יהיו שוויוניים, אלא גם בדרג קבלת ההחלטות, יהיה שוויון מגדרי. זה דבר ראשון. דבר שני, כל אישה שפורצת דרך ומתמנה פעם ראשונה למשרה של אישה, סוללת את דרכן של נשים אחרות לבוא אחריה, היא מראה להם שזה אפשרי, היא מראה
לעמיתים הגברים שלה שהדבר הזה אפשרי, וזה פתח לשינוי ולשוויון בכל המגדרים. אני אגיד שלדעתי חוסר שוויון בנשים וגברים הוא לא בעיה של נשים, זו בעיה של החברה כולה. ועדיין כשאנחנו רואות ממשלה שיש בה לראשונה 9 נשים שרות, את חושבת שיש אחריות יתרה לשרות שמתמנות? אז קודם כל זה באמת דבר מאוד מבורך, ואני מסכימה איתך לגמרי, זה משימה חברתית, זה לא משימה נשית לדאוג לשוויון מגדרי, וזה באמת פריצת דרך שיש 9 שרות בממשלת ישראל, ואני מאוד מאוד מברכת על זה. אני כן חושבת שנשים גם צריכות לעזור לנשים להתקדם. כשאני הגעתי לרשות התחרות, כל ההנהלה של כל מנהלי המחלקות, כולם היו גברים. כולם היו גברים. אני הייתי האישה היחידה בהנהלה. והנה, אני שמחה היום לבשר שברשות התחרות, ההנהלה מתחלקת שווה בשווה. חצי המנהלים הם גברים וחצי המנהלים הם נשים, וזה הישג מאוד מאוד יפה. ולא בחרת בהן בגלל המגדר שלהן. הן לא נפלות בכישורים שלהן. חס וחלילה, כל מנהלי רשות התחרות, כולם נבחרו בזכות ולא בחסד. אז בואי נדבר באמת על ענייני רשות התחרות. אנחנו רואות את גל ההתייקרויות, אנחנו רואות את מדד המחירים, אנחנו רואות את מחירי הירקות והפירות, וגם שומעות הצהרות של חלק מהקמעונאים ושל חלק מהיצרנים על זה שהם תחזיקו אותנו, אנחנו תכף מעלים מחירים. את פותחת בבדיקה בעניין הזה. נכון, אז הבדיקה הזאת, אתם יודעים, כיוון שהיא בדיקה, חלקה מתנהלת במסלול פלילי וחלקה במסלול מנהלי, אנחנו לא מתבטאים על בדיקות כאלה, כל עוד הם לא הסתיימו, זה לא הוגן כלפי הצדדים וזה גם לא מקצועי, אבל אני כן אגיד את הדבר הבא. חברות שמתחילות למסור מסרים למתחרות שלהם, אנחנו מתכוונות להעלות מחירים, זו תופעה שהיא צריכה להתחסל באופן מוחלט. חברה צריכה שיהיה לה סיבה טובה מאוד מאוד למה היא הלכה וטרחה להודיע לכל הציבור כולו שבדעתה להעלות מחירים, ועדיף שיהיה לה הסבר יותר טוב מאשר רציתי להסתכל שמאלה, ימינה ושמאלה ולראות שהמתחרים עולים יחד איתי. אז לא ניכנס לפרטי הבדיקה הספציפית, אבל עד כדי מה זה יכול לעלות? זה יכולה להיות עבירה פלילית? בהחלט. אם, ככל שהדבר הזה מונע ממניעים לא תקינים וגורר תוצאות לא תקינות, הדבר הזה בהחלט יכול להיות עבירה פלילית של הסדר כובל. כשמה, החשש הוא שהחברות בעצם משדרות אחת לשנייה המסר? נכון. כדי שהן כולן יעלו מחירים במקביל, ואז לנו הצרכנים לא יהיה הרבה מה לעשות. בדיוק, אנחנו רגילים שקרטלים נסגרים במרתפים אפלים, אבל גם כשקרטלים נסגרים מעל גלי האתר ומעל התקשורת, זה לא הופך אותם לתקינים יותר. אז אם החברות חושבות שהם הצליחו למצוא לעצמם דרך לתאם את זה בגלוי ולהשתמש בתקשורת כדי למנף את זה, אז התשובה היא לא. עורכת הדין אלפרין, ממש לסיום, אנחנו עדות לממשלה החדשה שקמה השבוע. מה המשימות בעינייך המרכזיות ביותר עבורה כשאנחנו מדברות על ענייני תחרות שמתגלגלים בסופו של דבר למחירים? אז אני חושבת, אם אני צריכה לסמן שורה אחת תחתונה, יש כמה סקטורים שהוזנחו מאוד בתקופה שבה היינו בתקופת מעבר, בראש ובראשונה הסקטור הפיננסי, אבל אם אני צריכה להסתכל מלמעלה בגובה 1,000 רגל על מה המשימה מספר אחד עבור הממשלה החדשה, זה לשחרר רגולציה מיותרת ולאפשר למתחרים חדשים להיכנס לשוק, בעיקר תחרות מייבוא, תחרות במזון, תחרות אל מול החקלאים, תחרות אל מול התעשייה המקומית, זה צו השעה כרגע. עורכת הדין אלפרין, מיכל אלפרין, ראש רשות התחרות, תודה רבה שהיית איתנו הערב. תודה ערב רבה טוב. וערב טוב. היום, מה שאומר שאנחנו עם הפינה הקבועה שלנו, זה מגיע לכם עם הדוקטור גילי תמיר. הפעם, הכיני ביטוחך לקיץ. גילי, ערב טוב. ערב טוב, ליה. הקיץ של כולנו, נקווה, יהיה הרבה יותר פעלתני והרפתקני מהקיץ בשנה שעברה. בואי נדבר על מה זה אומר מבחינתנו, מבחינת ביטוח תאונות אישיות. איך אנחנו מכינות את עצמנו, איך ההורים בבית מכינים את הילדים. בעיקר, אגב, כהורים צריך לזכור שהילדים נפגעים הרבה יותר בחופשת הקיץ. אם את תהיי חדת עין ותסתכלי סביבך, כבר תתחילי לראות אנשים עם גבס מטיילים ברחוב, אוקיי? וזה לא מקרי. ילדים נפצעים הרבה יותר בקיץ, אגב, גם אנחנו נפצעים יותר בחופשים. אנחנו פתאום מצאים את עצמנו עושים ספורט שאנחנו לא מכירים, למשל. יש לנו ספורט אתגרי, אז נגיד שאלת השאלות, כן או לא לעשות ביטוח תאונות אישיות? אחרי שתדעי מה מגיע לך מהמדינה, תחליטי אם את רוצה להרחיב ולעשות גם ביטוח בנפרד. אז בוא נתחיל בילדים. בדיוק. ילדים נפצעים הרבה, מחלימים מהר. כל ילד במדינת ישראל מבוטח מגיל 3 כשהוא נכנס לגן הילדים ועד גיל 18. זה משנה אגב אם הילדים לומדים נגיד במערכת חינוך ציבורית או לצורך העניינים אני שולחת ילד בן 4 לגן פרטי.
אז שם לא. כלומר, הביטוח הזה הוא באמצעות משרד החינוך. ברגע שהילד נכנס למערכת החינוך באופן רשמית, הביטוח חל עליו וחל עליו כל השנה, גם אגב כשהוא בחול, הוא עדיין חל עליו, ותכף נדבר על זה. וגם בחופשת הקיץ, אז נכון. מה המשמעות אם הילד או הילדה נפצעים הילד בחופשת הקיץ? אם הילד עכשיו שבר את הרגל, אוקיי? ולא יכול להגיע לבית הספר חודשיים, וההורים צריכים להישאר בבית, אז גם הוא יכול, ההורים יכולים בעצם לקבל פיצוי על הנחות הזמנית של הילד לאחר 21 ימי היעדרות מבית הספר, וגם אנחנו מדברים על פיצוי כספי משמעותי בגין נחות. אגב, ליאל, רוב הילדים היו שוברים שיניים, נופלים, פעם הפיצוי הזה היה באמצעות הביטוח, היום, בגלל שמשרד הבריאות מטפל בעצם בשיניים של ילדי ישראל, הביטוח כבר לא מכסה טיפולי השיניים. אז נגיד, לילדים מעל גיל 3 יש ביטוח תאונות אישיות, נכון. אם הם לומדים במסגרת של משרד החינוך, לא צריך לעשות להם ביטוח מיוחד. אגב, עוד נקודה שתחסוך כסף להורים. אני מזכירה לך שילדים שעושים ספורט נמצאים בכדורסל או בכדורגל, החוגים האלה גם הם היו גובים ביטוח. עבור הילדים, לפי חוק הספורט, לא צריך את זה יותר. אתם חוסכים מאות שקלים בשנה כהורים על ביטוחים שכבר לא צריך לבטח את הילדים באגודות. אז בואי נדבר על עצמנו, עם כל הכבוד לילדים. מה אנחנו צריכות לדעת לפני שאנחנו מחליטות אם לבטח את עצמנו לקראת הקיץ? תמיד אנחנו שומעות פרסומות שמזהירות אותנו מי ישלם לנו את המשכנתא, אם נחליק, נשבור את הכתף. תנו לי רגע להרגיע. אם את עובדת, אם את שכירה, עצמאית, את מבוטחת בביטוח תאונות אישיות, בביטוח לאומי. רוב האנשים בכלל לא יודעים את זה. 75% מהשכר זה המון כסף עד למגבלה של 1,114 שקלים ליום. זה נכון גם לשכירה וגם לעצמאית לפי המקדמות שהיא משלמת כל חודש. אגב, לא שרחו פה לא את הסטודנטים שמשלמים דמי ביטוח לאומי ולא את עקרות הבית. הם יקבלו לפי 74 שקלים ליום. וצריך להגיד שרוב האנשים לא יודעים את זה, אגב, זו אחת הזכויות הכי פחות ממוצעות בביטוח לאומי, והיא רלוונטית בעיקר למי שאין לו ימי מחלה, או שניצל אותם כבר בכניסה של הילד לגן או לבית הספר, למי שרק התחיל עבודה חדשה, ובעיקר לעצמאים ולאנשים שאין להם שום רשת ביטחון סוציאלי אחרת. אז בשורה התחתונה, דוקטור גילי תמיר, רובנו, רוב הילדים, רוב המבוגרים, מבוטחים בביטוחי תאונות אישיות, אלא אם אנחנו מתכוונים לעסוק בפעילויות אקסטרימיות במיוחד, כדאי לחשוב לפני שהם מתפתים לפרסומות כאלה. דוקטור גילי תמיר, מגישת התוכנית, זה מגיע לכם. תודה רבה שהגענו. תודה רבה. ערב טוב. עניין אחר עכשיו, זוכרות את הסדרה שעשינו על הכלכלות של השכנות שלנו? אז קצת התעכבנו עם הפרק האחרון בסדרה, מבטא צבאי והכל, אבל עכשיו אנחנו מביאות לכן את הפרק על ירדן, השכנה היחידה שלנו שבה יש משפחת מלוכה, כזו שמתמודדת עם עוני, אבטלה, פליטים, מחאות שפורצות מדי פעם, וזה עוד לפני שדיברנו בכלל על הקורונה. כתבתו של קשב דסק הערבים, עידו קורן. שכנתנו ממזרח הממלכה האשמית בירדן עושה סימנים ראשונים של חזרה לשגרה אחרי שנת קורונה מטלטלת במיוחד. פתיחת המשק המצופה כל כך מתבצעת באופן הדרגתי, אבל לכמה מהאזרחים זה כבר מאוחר מדי. صرت من الصبح افكر برغيف الخبز كيف انا بدي اجيب خبز لاولادي ما ظل تجاره هاي صفت مسخره. ענף התיירות, שהוא נתח גדול מאוד מהכנסות המדינה, כ-14% מהתוצר המקומי, נפגע קשות, והעוסקים בענף עם ביקורת רבה על ההתנהלות. אלה דור כביר ופעל פי תווזיף אל-עמאלה ותכפיף אל-בטאלה. פלקרארת אל-מותחבטה אלי בתוכדה אל-חוקומה כל יום שקל, אתרת עלינה, מש גדרין נשתגל. עם פרוץ המגפה, הממלכה הפתיעה את העולם כשהיא הטילה סגר נוקשה מאוד בתוך זמן קצר והצליחה ולו לרגע לבלום את התחלואה בשעה שמדינות אחרות עוד התקשו בכך. الحظر اللي سووا لنا اياه ما خلى فيروس كورونا ينتشر يعني الحمد لله والشكر كل الاردن صحتها زينه كلها انتهت انتهى الفيروس لم يعد ينتقل من اردني الى اردني نشف ومات يعني اذا بدك اياها. אחד מהרה, המציאות הפכה בפניה של ממשלת ירדן. ارتفاع اعداد الاصابات ونحن نتحدث عن ضعف اكبر عدد او اعلى حصيله اصابات يوميه سجلها الاردن منذ بدء عوده انتشار الفيروس. هذه الاعداد باتت كبيره جدا ومقلقه للشارع الاردني وللحكومه ايضا. המחסור במשאבים בירדן הוא אחד מסימני העיקר שלה. עוד הרבה לפני הקורונה, הבעיה הזו הטרידה רבים. בפלאורדום מיה תקפי ל-2 מיליון מן הסוכן. אנחנו חליין חוואלי אקסר מן 10 מיליון מן הסוכן. תסאלני מה לחל לדלק, לא יוג'ד חלול. בניהי אל-אורדום בלד, יעני, מיה לא יוג'ד.
بترول لا يوجد، غاز لا يوجد، فقط ضرائب ومساعدات خارجية. ייצור מקומי הוא לא מקור ההכנסה המרכזי של הכלכלה הירדנית המדשדשת, היא נסמכת על סיוע חיצוני, בעיקר אמריקני, כמו אוויר לנשימה. فالاعتماد على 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 المساعدات كان جزء لا يتجزا من الموازنه كانت تركز على الاعتماد على على النفس هو على الصوت من عمان على الصوت من عمان למרות 27 שנות שלום, חלקים גדולים מהציבור עדיין מסתייגים משיתוף פעולה עם ישראל. אבל כשהמצב הכלכלי קשה, ההנהגה ברמת עמון נאלצת להסתייע בישראל כדי לקבל גז טבעי ומים, ויש על כך טענות. לא גז! לא גז! לא גז! יקפו שישראלי בירדון! تبلغ نسبة البطالة في الأردن 18.5%. إذا ما قارنا هذه النسبة بالمعدل الطبيعي العالمي للبطالة فهي أعلى بثلاثة أضعاف المعدل العالمي. ירדן סובלת כבר שנים מבעיית האבטלה, כמעט 20% מתושבי המדינה ללא מקור הכנסה. תרג'ע תעלים תכני, כמעט לנו תערף, דאולה בחאג'י לתעלים תכני, לאסף הונקה פי תרג'ע פי הדה תעלים. ובתאלי, אזדיאד עדד שהדת אלג'אמעיה, פי תחסוסת, ליסת מטלובה פי על הסוק אלמחלי, אטבקה כמעט סהם דלכה פי זיאד עדד אלבטאלה. אם לא די בכך, ירדן מתמודדת עם כמיליון פליטים סורים שנמלטו לשטחה והפכו נטל על כלכלת המדינה בעשור האחרון. ממה יושקלו استنزافا لمواردنا المحدوده اصلا لو طلع قرار في البلد بقول لك نحن ما بدنا السوريين، هل انت مع القرار ولا ضده؟ والله انا لا مع ولا ضده يعني صراحه يعني لانه بضلوا اخواننا وعرب وكذا يعني انه يعني تاثروا بالشغل وتاثروا بالاقتصاد وتاثروا بالبطاله يعني כשהמשבר הכלכלי רק הולך ומחריף, אחת לכמה זמן העם הירדני שוב מגיע לנקודת רתיחה, יוצא לרחוב ודורש שינוי. ובעת האחרונה, קיבל הציבור רוח גבית גם מתוך משפחת המלוכה עצמה. I am not the person responsible for the breakdown in governance, for the corruption, and for the incompetence that has been prevalent in our governing structure for the last 15 to 20 years. אך בית המלוכה בירדן כבר מיומן בטיפול במחאות ציבוריות. במקרים כאלה הפתרון הוא קבוע, פשוט מחליפים את הממשלה. عشان يعيشوا الحياة انه في شعب عايش في لسات في صوت في لسات موجودين هنا بلدنا اقتصد كل مناحيها. على خلفية الاحتجاجات التي سادت المملكة الأردنية، قدم رئيس الوزراء الأردني الدكتور هاني الملقي استقالته اليوم للملك عبد الله الثاني. ירדן ממשיכה לסבול מאותן הבעיות הכלכליות כבר שנים. הן שורשיות, עמוקות, וכנראה ימשיכו ללוות אותה עוד שנים רבות קדימה. משפחת המלוכה שחגגה 100 שנה להיווסדה, הצליחה לשרוד את הטלטלה שהמדינות סביבה חוו לפני עשור באביב הערבי. אבל כל זה יכול להשתנות ברגע, בעיקר כי המענה למצוקות של האזרחים לא נראה באופק. עד כאן משחקי הכיס לערב, עקבו אחרינו ברשתות החברתיות, אנחנו מעלות לשם את התכנים מהתוכנית ומשתדלות שיהיה שם כיף. מיד בחדשות הערב, התחקיר על חוב המיליונים של חיל. החברה מסרבת לשלם למדינה את חשבון המים של מפעלי ים המלח, שהגיע לסכום של 77 מיליון שקלים. וגם להקת שלווה בחיל האיילון, הביקור המרגש של חברי הלהקה בתחנת הרדיו שמפעילים האסירים. הפסקה קצרה, מיד אחרי החדשות הערב.